עכשיו, מה אני טוען? עכשיו אני אומר לך, עכשיו בוא נלך לרמה המוחשית של להיות אלוהים. אבל אני אומר לבן אדם, תקשיב, אתה רואה את השמש שזורחת עכשיו? זה אתה עושה, שהיא תזרח. אתה אומר, מה זאת אומרת, זה אני עושה? אבל אני לא נמצא שם. אני לא מפעיל את השמש. למה אתה אומר שאני מפעיל את השמש? זה לא אני מפעיל אותה. עכשיו, אז אני אומר לך, מי מפעיל אותה? אתה אומר, המציאות. אני אומר לך, לא, אולי אתה מפעיל אותה. אתה אומר, מה זאת אומרת, אולי אני מפעיל אותה? אבל אני פה, השמש שם. אני אפילו לא, אני לא יכול לגעת בה, לא יכול ללכת למה שאני מפעיל אותה. מה, אני מבעיר אותה עכשיו? אני מדליק את השמש? אני מדליק את הבוילר. לא, אתה עכשיו זורק את הפחמים פנימה. אני אומר לך, כשהשמש קופחת לך על הראש, אני אומר לך, אתה עכשיו מהווה את השמש. זאת אומרת, אני מהווה את השמש, איפה אני מהווה את השמש? אני חושב שאני נפרד מהשמש. איך אתה אומר שאני מהווה את השמש אם אני חושב שאני נפרד ממנה? זאת אומרת, זה צורה, אני הטיפה, הוא הקריש, הוא נושך אותי. איך אתה אומר שאני הים, לדוגמה? אני אומר לך, אבל זה עוד יותר מורכב, כי מה, הדימוי עכשיו לא כל כך היה נכון, לא אתה הים. כאילו, אני אומר לך, אתה שנפרד מהשמש, תסתכל, זה אתה, זאת השמש. מה אמיר? כשאני אומר זה אתה, זאת השמש, אני בעצם אומר, אתה בנפרדות ויש הוויה אחרת. להגיד זה אתה, זאת השמש, זה בעצם לומר, יש לנו נפרדות ויש לפני כן הוויה. זה בעצם האמירה. ועכשיו, ברגע שאמרת זה אני, זאת השמש, בעצם אמרת, אני לא ההוויה. ברגע שאמרת, אני לא אני, בעצם אמרת, אני לא האלוהים, אני לא ההוויה. עכשיו, אז אני אומר לך, אתה יודע מי עכשיו גורם השמש לבאור ומהווה את הקרני שמש שמגיעות, מהווה את הכאב? אתה. אתה עכשיו מהווה את השמש, מהווה את הקרניים, מהווה את הכל. מה זאת אומרת אני? אם אתה אומר אני, אז יש לא אני. אם זה אני, זה השמש, אז איך אתה אומר שאני מהווה את השמש? כי מהווה פירושו לפני האני. איך אתה אומר שאני אלוהים? הרי כל הרעיון של אלוהים זה שלפני, שזה לפני האני והלא אני. כן, אז איך אתה אומר שאני, כשאתה אומר אני אלוהים, זה בעצם אני, לא אני. אז אם יש אני ולא אני, אז אני לא הראשון. אז אם אני לא ראשון, אז איך אתה אומר שאני אלוהים? כי אתה חושב שאתה אומר אני. ולכן אתה לא מסוגל להבין שאתה אלוהים. כי אני חושב על אני. אתה אומר, רגע, אבל אני לא יכול להיות אלוהים. סבבה. אז אני גם אני וגם לא. לא, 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 לא. אתה אומר, אין בעיה, אני מוכן לקבל את זה שגם הוא אני. אתה אומר כזה דבר, אתה אומר, אני מוכן לקבל את זה שגם ההוויה זה אני. מוכן לקבל את זה שיש עוד אני, שגם ההוויה זה אני, ואני זה גם אלוהים, ואני עושה את זה. מוכן לקבל. אבל למה אתה אומר שזה אני המצומצם? אני אומר לך, לא. ואז אתה מתחיל, תראה, אני אומר, מה אני אומר לך? אני אומר לך, אתה יודע, השם מזור אחת, אתה ההוויה שעושה את זה. ואז אתה אומר, מה באמת? כן, מה, אני אלוהים? יפה, הבנת. ואז אתה אומר, רגע, אז למה אני לא חווה שאני... אתה שואל את זה, אז למה אני לא חווה שאני ההוויה? מה? אתה שואל, למה אני לא חווה שאני ההוויה? זאת אומרת, אם באמת אני, אם באמת האני שלי הוא גם שם, אז למה אני חווה שאני שלי רק פה? למה אני לא חווה את השם? ולמה לפעמים אני חווה שאני שם, לפעמים אני חווה קצת שם? למה? למה אני לא חווה שאני השמש? ואני עונה לך את האמת. אתה רוצה את האמת שתחסל לך את השאלות? זה לא למה אתה לא חווה שאתה השמש, למה אתה לא חווה שאתה ההוויה של השמש. ההוויה, לא השמש. למה אני לא חווה אבל גם שאני... אוקיי, בסדר. להיות הראשון פירושו לחוות שאתה ההוויה. אוקיי. אתה שואל למה אני לא חווה שאני אלוהים. אם היית חווה שאתה אלוהים, מה היית חווה שאתה השמש? היית חווה שאתה אלוהים לפני השמש. כן. בן אדם שואל למה אני לא חווה שאני אלוהים. אין בעיה. אתה אומר שאלוהים זה אני, מקבל. אבל למה אני לא חווה שאני אלוהים? אתה רוצה את האמת? כי אין אלוהים. אתה מצומצם זה אלוהים. אתה ההוויה של השמש. אתה שנפרד מהשמש, אתה ההוויה של השמש. אתה אומר מה זאת אומרת, אבל אם אני נפרד מהשמש, אז אתה אומר שאני ההוויה של השמש. עכשיו, מה מהות חוסר ההבנה כאן? אתה אומר כזה, אני זה צורה של הוויה. אני... זה צורה של מהות. אני זאת צורה של הוויה. השמש היא צורה של הוויה. שברגע שאמר, אז יש לנו הבדל בין הצורה לבין המהות שלה. זאת אומרת, יש אני
שזה המצומצם. יש את ההוויה שזה אלוהים, ואני מוכן לקבל את זה שזה גם צורה וגם מהות. אין לי בעיה שתגיד שאני זה המהות של המציאות. מוכן לקבל. בסדר, אתה אומר, אבל למה לא זוכר את זה? שאלות, או איך מזה נוצר זה, ולמה זה נוצר ככה, ולמה זה סיפורים מיניהם. אומר לך, אתה רוצה את האמת? אתה מבולבל, ולכן אתה חושב שיש הבדל בין הצורה לבין המהות שלה. אתה חושב שיש הבדל בין ההוויה של השמש לבין, אתה אומר, ההוויה של השמש זה דבר אחד, כאילו יש אותי ואת השמש, אתה אומר, ההוויה שלנו, האחדות זה דבר אחד, וההבדל ביני לבין השמש הוא נפרד. כי אתה מפריד במוח שלך בין תפיסה שאומרת, זה אני, זה השמש, זה אחד, זה שתיים, לבין תפיסה שאומרת, זה אחד. או אין הבדל ביני לבין שמש. ואני אומר לך, לא. אין הבדל בין לומר, זה אני, זה שמש, לבין לומר, זה אחד. ואז זה אומר שזה אתה, זה השמש, אבל אתה ההוויה של השמש, והשמש היא ההוויה שלך, ומה שאתה רוצה, ההוויה של מה שאתה רוצה. כל הצורות הם ההוויה, אבל זה לא יכול להיות, כי אם אתה צורה, אתה לא ההוויה. לא, אין הבדל, למרות שאתה אומר, הנה, אבל הנה, זה צורה. זה שמש, זה בן אדם, זה שונה. זה צורה אחת, זה צורה אחרת. לא יכול להיות שהצורה הזאת היא ההוויה של הצורה הזאת. היא במקום אחר, בזמן אחר, היא צורה אחרת. לא יכול להיות שהצורה הזאת מהווה את הצורה הזאת. אני מוכן לקבל שיש הוויה אחרת שמהווה, אבל לא מוכן לקבל את זה, שזה הצורה הזאת היא ההוויה של הצורה הזאת. איך צורה יכולה להיות הוויה? הבאתי את התכנון של עצמי. זה! זאת התשובה. אם אתה תצליח בשכל שלך להבין שהצורה הסופית היא אחת מוחלט עם הראשון בשרשרת, שהצורה הסופית היא עצמה המהות, אז נגמר לך השאלות. אז תם ונשלם, סדר פסח. אתם, זה הסוף, זה הסוף. זה לא שאתה אומר, אני ההוויה ולא הצורה. זה לא שאתה אומר, אני הצורה ולא ההוויה. מה כל אחד ואחד אומר? אני זה אני, והמציאות זה המציאות. שבש בן אדם שומר, אני זה אלוהים ואלה העבדים, דוגמה, אלה הצורות שלי. אבל יש אחד, אבל עדיין יש לך שאלות, למה ככה, למה ככה, למה ככה? אבל יש הבנה שאומרת, אין הבדל בין ההוויה לבין הצורה. כי כולם, בשלב כלשהו, מוכנים לקבל את זה שיש מהות למציאות. כולם איכשהו, ויש מהות אחת. ובשורש זה לא משנה. תמיד מסתגעים ובשורש זה לא משנה. ואם נלך עד הסוף זה לא משנה. תמיד אומרים כן, וזה גם לא משנה. אבל כרגע זה גם משנה. תמיד יש את ההפרדה בין המשנה ללא משנה. גם משנה. כי אתה לא יכול בשכל להגיד, תקשיב, אין הבדל בין משנה ללא משנה. אתה לא יכול להגיד, תקשיב, אין הבדל בין המהות לצורה. מה זאת אומרת? אתה מוכן להגיד, אני מוכן לקבל שהעולם שלנו הוא אפשרי המציאות, ולפני כן לא היה כלום. אתה מוכן להגיד, זה עשוי מכלום. ואתה לא מוכן להגיד, זה עצמו... לא, אבל אתה גם מוכן להגיד זה יד, תראה, בן אדם יכול להגיד זה יד, הוא יכול להגיד זה כלום, הוא יכול להגיד זה עשוי מכלום. אבל הוא לא מסוגל להבין שזה יד ממשית וזה כלום. זה, לא, לא בזמנית אפילו, זה אותו דבר. זה רק כלום ורק יד. זה לא כלום, זה יד. אתה יודע מה ההפך של כלום? יד, הנה, יד. זה לא כלום, זה ההפך של כלום. לא, אבל זה גם רק כלום. זה גם רק יד ולא כלום, וזה גם רק כלום ולא יד. זה גם רק מהות, וזה גם רק צורה. מרוב שאתה אומר את זה, פשוט אני אפילו לא מבין. זה הרבה מאוד. מרוב שזה פשוט מה שאתה אומר, אני לא מצליח אפילו להבין את זה. עכשיו, למה קשה להבין את זה? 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 כי אין מה להבין פה. אין מה להבין פה. זאת אומרת, תפסיק לנסות להבין. תפסיק. מה זה להבין? רגע, מה הוא אומר? זה צורה או הוויה? זה צורה או הוויה? תפסיק להבין צורה או הוויה. תפסיק חדל צורה הוויה. חדל, אני אלוהים או אני בן אדם? אני אלוהים? תפסיק. אין הבדל בין אלוהים ובן אדם. מה זאת אומרת? זה עוד יותר גרוע. כי אין מה להבין בזה. זה הכי פשוט. אתה לא צריך יותר להבין. את מבינה מה זה נקרא אין שכל? זה נקרא אין שכל. זה נקרא אין שכל. זה כאילו נראה כל כך מורכב, כל כך קשה, אבל בסוף אתה מגיע שאין פה מה להבין. אין יותר מה, אני כאילו מחכת... זה יכול להגיד רק מי שהבין.
הנה אתה אומר התחכמות. זה לא התחכמות, אני אומר. אפשר לעזור, נגעת איזה משהו. ברגע שאני אומר דבר שאין בו הפרדה, ואת אומרת זה אפשר רק אם, אז עוד פעם את משבשת. אפשר לראות גם... שנייה, נגיד רע לך, עכשיו השם מזורחת לך על הראש, אני אומר לך, למה אתה סובל? כי אתה מבין, זה אני, זאת השמש, היא נפרדת ממני, אני לא גורם בזה לקרות, ואז אתה סובל. אני אומר לך, תפסיק להבין. תפסיק להבין שאתה לא השמש. תפסיק להבין ש... אני השמש עכשיו. הנה, נפתר לך בעיה. אם את בחוויה הזאת, נפתר לך בעיה. אבל את אומרת, אבל תוכיח לי, לא מסוגלת. אני לא מסוגלת להיות בעין שכל הזה. לא, לא. לא מסוגלת להכניס למוח שלי. אני מילה, אני... מסתדרת. אני רוצה שתגידי, אני... איך לא אומרים? כן, כן. שנייה, מסתדר בנשימה אחת עם... המילה... כל מילה אחרת. זה מה שאומרתי, לא? אמרתי, בלי שאתה אומר, זה אני, אז זה לא אני. זה אתה אומר שאני האחד, במקביל, זה בדיוק מה שאומרת, נכון? אתה אומר, אני מוכן לקבל את זה שיש מהות שעושה את הכל, ואני מוכן שתגיד שזה קרוב משפחה שלי שעושה, שזה אבא שלי, ואבא שאני זה שחולם את החלום, הוא אבא שלי, והוא עושה. זה אני לפני שנרדמתי, זה אני לפני שהשתגעתי, זה אני לפני ששכחתי, מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה. אבל זה לא אני, אוקיי? אני אומר לך, לא, אין הבדל בין המלך לעבד. זה אחד, זה רק נראה לך שיש הבדל, אבל זה לא הגיוני. זה כאילו כמו להגיד לך, תבינו, כי אני מדבר על דבר שהוא יותר גדול מכל המקום ומכל הזמן, ואני אומר לך, זה אתה. נכון. אלא זה אני. אני מצומצם. עכשיו, לא, לא, לא שאני אומר לך שאת יותר גדולה מכל המקום והזמן. אני לא אומר את זה. כי אני לא אומר לך, את רק אלוהים. אני אומר לך, אין הבדל, אני אומר לך, אין הבדל בין מה שגדול מכל המקום והזמן, אין הבדל בין ההוויה של המציאות לבין השולחן. יש שולחן, הוא ישות מצומצמת, אני אומר לך, תנסי להבין שאין הבדל בין שולחן ישות מצומצמת לבין דבר שהוא גדול מכל המקום ומכל הזמן. כאילו, תדמייני דבר שהוא גדול יותר מכל המקום ומכל הזמן, דהיינו, במילים אחרות תדמייני כלום, כי יותר גדול מכל המקום ומכל הזמן זה בעצם כלום. זה יותר גדול מהמקום ומהזמן. זה כלום, זה הכל סלש כלום. לך, אתה רואה את השולחן הזה, שהוא בתוך מקום וזמן, שהוא צורה של הוויה. עכשיו תבין שאין הבדל בינו לבין המהות שלו. לא שיש לו מהות, שאין הבדל בינו לבין המהות. אבל אין כלום, אז למה עושים? הנה, עוד פעם, במה את נאחזת עכשיו? באין כלום. אני אומר לך, לא, זה שולחן. זה שולחן. אבל אין הבדל בין שולחן לבין כלום. אני לא אומר, אני לא אומר שזה כלום, אבל זה שולחן. אבל אני רואה דברים שונים? ברור. אבל אין אצלך משמעות לשונים. מה זאת אומרת רואה דברים שונים? זה שולחן, זה לא שולחן. זה אני, זה לא אני. אה, זו השאלה שלה, אני חושבת שבא... אבל אין הבדל. אני לא רואה זה, אבל לא חשוב. אבל אין הבדל, אין הבדל. עכשיו, זה הדבר הכי חכם סלש משוגע ששמעת לי פעם. והוא התשובה לכל השאלה. זה הדיל, מי שבין את זה?